איך ציונים של שנות האלפיים לוקחים את האדמה הזאת שהיא מדבר, והופכים אותה, כמו שאתה רואה, לנווה מדבר. קשה להאמין שב-12 גרם האלה, בעסקית הקטנה עם הזרעים, תמון פוטנציאל ייצור של עגבניות שרי איכותיות ביבול בגובה של 25 טון. רק תקבל מושג שכאשר הביאו את העגבניה הזאת לארץ, היבול לדונם היה 300 קילו לדונם. כולם היו חקלאים, כולם גידלו פחות או יותר את אותו דבר, קצת בצל, קצת עגבניות, קצת פלפל לא היה עוד, זה היה מתוחכם מדי אז. וכמובן שבשנים הראשונות הכל היו שטחים פתוחים, עבדנו לבד, אשתי ואני והילדים, כמה שהם גדלו ככה הם הצטרפו יותר לעבודה. הערבה מאוד קרץ לי, השקט, השלווה והאתגרים. והיה ברור לנו שאנחנו חיים פה, ופה אנחנו מקימים את המשפחה שלנו. בעצם המצאת הטפטוף היא אחת ההמצאות הכי דרמטיות בחיי האדם על פני כדור הארץ. זו המצאה ישראלית שהמציאו אותה פה בנגב, בחור בשם שמחה בלס, ומכר אותה לא בהרבה כסף לנטפים. בהשקעה בהמטרה אנחנו מפזרים את המים אל כל השטח, גם איפה שהצמחים לא נמצאים. בטפטוף אנחנו מגישים את המים לבית השורשים של כל צמח, באופן אישי, באופן פרטני, מאותה יחידת שטח ומאותה יחידת מים אפשר לייצר הרבה יותר מזון. הגעתי בזמן שאי אפשר לא להיות חלוץ. לא היו תאילנדים, לא היו פועלים, לא היה כלום, אנחנו היינו הפועלים של עצמנו. הצורך היה מצד אחד להאריך את העונה למקסימום, ומצד שני להוציא מכל דונם את המקסימום. כשהקימו את המו"פ, הגיעו לפה דוקטורים, פרופסורים, אנשים שמתעסקים עם המדע בחקלאות בצורה מאוד יסודית וחכמה, ונתנו לנו טיפים. העגבנייה הזאת, קנינו אותה מאיטליה, שיפרנו את איכות העגבנייה ואת הצמח ואת היבול, ומכרנו אותה חזרה לאיטלקים. בטעם לא פגענו, השארנו את הטעם האותנטי של העגבנייה. התחילו לטפח זרעי מכלוא, שהפוטנציאל שלהם ביבול ובאיכויות פרי היה גבוה יותר. היות וזרעי המכלוא הם מאוד יקרים, לחקלאי היה כדאי לא לזרוע במקום, אלא לתת למשתלה את השלב הכי רגיש בגידול הצמח, שהוא שלב ההנוותה וההצצה, וברמות סיכון שהוא הסיר אותה מעליו. כי מהמשתלה, מ-1,000 זרעים, מקבלים כמעט 1,000 שתילים מוכנים לשתילה. עגבניית זברה, עם פסים של זברה, עם טעם של ג'ירפה. תנו לי להיזכר בטעם. בין זברה לג'ירפה. נשמע, למדנו על בשרנו כל דבר. על הצבעים ועל הזנים ותאריכי שתילה ואיזה רשתות לשים. הדברה ביולוגית למשל. יש דברים שלא היינו עולים על זה. לכל חרק בטבע יש את אנטי ג'וק שאוכל אותו. אם ניקח לדוגמה, החרק הזה אוכל את זה, וזה אוכל טוטים, וזה חדגדיה של טוטים. קופסה כזאת יש 2,000 עקריות כאלה, אני לוקח אותם ומפזר אותם כמו מלחייה על השתילים. לפני שאנחנו מכניסים לפה חרק טורף, אנחנו בודקים אם הוא שונא טוטים. אם כן, הוא נכנס. אם לא, אנחנו אוכלים אותו. זה חלבונים, זה טעים.
כולם ניסו ללמוד אחד מהשני. זה נותן קצת יותר מים, זה נותן פחות, זה פחות יודע, זה יותר יודע. עוד יכול להיות שאם לא היינו מקימים את המו"פ, אז אנחנו היינו מגיעים היום 10 שנים אחורה. אנחנו קודם כל עובדים בשביל החקלאים שלנו. ובסופו של דבר התוצאות של הניסויים והמחקרים פה עוברות לכל הארץ וגם לכל העולם בחלק מהמקרים. והחשיבות היא מאוד מאוד גדולה, כי אתה היום, חקלאות זה עסק לכל דבר. וזה עסק שאסור לו לתקפו על שמרה. בעצם שתי המטרות העיקריות של המו"פ זה מציאה של מינים חדשים להגדלת סל המוצרים של החוות ולשיפור המוצרים הקיימים על ידי ניסויים שיבדקו באופן מסודר את דרכי הגידול וישפרו את התוצר שזה, במקרה הזה זה דגים. אנחנו הקלמנו דגי נוי שבאים מהים, את השושנות. זה דג שהיום, עד לפני כמה שנים, היו צדים אותו בעצם בצורה מאוד אגרסיבית בדרום מזרח אסיה. אנחנו למדנו לרבות את הדג הזה בשבי ויצרנו מוצר חדש למגדלים בערבה, שזה המהות של העבודה שלנו, לאפשר לבנים שרוצים לבוא ולגור בערבה אמצעי פרנסה חדש, מתוחכם, שיש לו יתרונות. אמנם אנחנו מגדלים בחממות ובחקלאות מתקדמת, אבל הדגים זה כבר עליית מדרגה. זה ממש, כמו שאני רואה את זה, זה הייטק של החקלאות. מצריך מעט קרקע, מעט מים ומעט עובדים יחסית, וזה גם נותן משהו הרבה יותר מעניין לחבר'ה צעירים, מה שהגידולים הסטנדרטיים שאנחנו מגדלים. לפני שבאתי לפה עבדתי באינטל. היה לי כל הזמן בראש שיום יבוא והילדה הגדולה שלי תשאל אותי מה אני עושה בעבודה, ואני לא אצליח להסביר לה את זה. ולחברים שלי בקושי הצלחתי להסביר מה אני עושה. מאז שאני מכיר את עצמי, אני מתעסק בחקלאות. אבא שלי, אליו השלום, היה חקלאי. וגם אני, זה נכנס, זה בדם. בוא נגיד שהיו תקופות קשות מאוד בהתחלה. כן, לא היה חשמל, והיה מעט מים, אבל היינו צעירים. שלא היה קל, אין לי את הזיכרון. שהיה משהו כאילו מדהים, אני זוכר. יש לזה קסם לחיים האלה. אני מאוד מרוצה ממה שאני עושה, על אף הקשיים. אני מרוצה מאוד מאוד שחזרו לי שני בנים למשק. גיליתי שהמדבר זה חיי. הדבר שאני הכי אוהבת בעולם זה בעצם מדבר.